הבה נניח שאת הכדור האדום שם למעלה. אתה רגיל לתנועות ושינויים זעירים המציירים אותך מבפנים. את מכירה מהיותך את הרקע הזה, הסביבה הקרובה העוקפת אותך באור כתום, מעומעם ונעים, ושם רחוק, מוכרים לך היטב האדומים הקבועים מדרום והירוק העמוק מצפון, קצת תלוי במצב הרוח. כל זה תופס את הבמה פתאום כשרעיון כלשהו של נורמליות חולף בתודעת הנוכח שלך. קרן אור צהוב ממריא או נוחת מהאמצע שלך ומתפרס אל הבלתי נודע, ואיכשהו את מודעת או שלא לאשר באמצעות אותה קרן צהובה את ניזונת, עומדת, מתקשרת ומגבלת תקווה. בקרן האור הצהוב שלך מתבטאים תשוקתך לחיים, מהותך היסודית, השבירות והפגיעות שלך, אהבתך. רק שלאחרונה קורים דברים, תמורות, שינויים, מהם אינך יכולה כבר להתעלם. מתוך עמקי הבלתי ידוע לך, כמו שכבה של צבעים ומרקמים מעיקים, מתקדמת לאיטה לכיוונך. כשאת מצליחה להתבונן בה, צורותיה, התבניות המשמשות לשלד, אינן זרות לך. אך לרוב, זו אימה המכתיבה לך את תגובותיך, מתוך דחף לדחוף עד בלי סוף אל העתיד הסברתי, את המפגש פנים אל פנים עם עצם זה שהכל הולך ומשתנה באופן בלתי הפיך. יש מגוון אוויר של צבעים להכיר ולזהות, יש מרקמים חדשים, והציורים של צבעים אלו, מים, אש, שמן, פיסות של עין מבוצר בתוך בועות, מתקדמים אליך כמו הגלים של ים הנשפחים על שפה שעכשיו, שהגיע את גאות, כבר נוגעת בך ומדגדגת בבטנך. אם תשים לב, תשער שהקרן הצהובה שלך עושה את הנכון. היא מתפזרת, מתארכת, מתדללת כמו גושים של צמר גפן, סופגת צבעים חדשים ומערבבת את חוטיה ביניהם. כך, גם אם מראש תבין שאין ביכולתך לקלוט בכלל את הגודל ושכלול מעלליו של הנוף החדש שם בחוץ, המידע הנחשק והערוץ שביקשת כדי לתקשר, להתפעל, להשפיע בו, ממתינים לך קלים להשגה בקצה הכמעט לבן של הקרן הצהוב במרכזך. ככל שתעזי להעמיק עוד, עוד ועוד יתשתש ההבדל בין דמותך שלך של עצמך והדמות שבמראה. שים לב, קשה להכריע בוודאות מה מהנוף שם בחוץ הוא המחשה טהורה של אותו מידע בשל המחלפים האדירים השוכנים בך, או עד כמה זה פשוט גלי הים החדש המספיקים להרטיבך בגסיסתם. רק בטוח יש באפשרותך להשתמש בקרן הצהוב כדי להשמיע את קולך ואת ידיך, כדי לשים מצבעך בעולם החדש אשר יפסיק כך לחנוק אותך, ומעטה משחק איתך כמו משחק פינג פונג, בו העקומה המצטיירת בכל מעבר של הכדור אלייך היא תולדה של מה שעשית עם העקומה שקדמה לזו. הפטרונים, צורות התבנית, ברור שנראים לך מוכרים, הם כאילו מבט זום על הצורות הפרקטליות בחייך, אותה שכבה המתקדמת אליך בגלים מציירת צורות לעיניך בלבד, ואף אדם אחר, אפילו לא אתה עצמך בזמן אחר, יוכל לראות כמותם. עכשיו הורידי נא מהר את עינייך אל ידך הימנית.
שמת לב ללוח הצבעים והמכחול?